שומעים אותה? מרגישים אותה? זו הרוח. איזה כוחות ועוצמה הרוח מביאה איתה. היא מניעה קדימה, יוצרת שינויים, מדלגת מעל זמן ומקום, וגורמת לכולנו לעוף הכי רחוק על כנפי הדמיון. אי אפשר לייצר אותה, לאלף אותה או ללכוד אותה. כי רוח אמיתית היא לא כוח חיצוני, היא מתחילה קודם כל עמוק בפנים, בנשמה של כל אחת ואחד מאיתנו. הרוח יוצרת חיבור אנרגטי בין כוחות הטבע לטבע האנושי. וכשהיא פוגשת בנשמה, נוצר כוח חזק יותר, גדול יותר ועוצמתי הרבה יותר. או כמו שאנחנו קוראים לזה, ספיריט, כוח ללא גבולות, עוצמתי וסוחף. המלכד את כולנו למשפחה אחת עם עוצמה. משפחה עם ערכים של אמת ויושרה. משפחה עם חדוות העשייה אינסופית. הספיריט מעניקה לנו את היכולת לנוע קדימה ללא הפסקה, לחדש ולהתחדש, ותמיד ליצור יצירה שמגיעה מתוך מצפן פנימי ותשוקה אמיתית. בזכות המובילות, היושרה, השותפות, המשפחתיות, ובזכות כל אחד ואחת מכם, אנחנו בסופר פארם מצליחים ליצור בכל יום מחדש את הרוח הזו, הספיריט. ברוכים הבאים לספיריט אוף סופר פארם, יריד 2025.